אל תהיו בחיים ליד בעלי מקצוע, ליד התקן. עושים עליהם לחץ, כמו בן. שוך את הכבל עכשיו למעלה, נו. עשיתי לך כזה, רק הרבה יותר גדול, אחי. שיצף את הגרפיקה. חיים שלי, איך נעלמה עוד שנה. זה פיור סושיאל, זה האנשים, אחי. בוא נהיה. תודה רבה, כפר. ב-35, אח שלי, 35. תחכי את הפאקמן הזה, אני אוכל אותך היום, אחי. תחזיק, אח שלי, כפר, כמו מרש פיצה. תחזיק, מה זה ילד? תחזיק. לא על הגז, זה עוד לא מוברג. איזה חום, אמא לניקיטה. איזה קומה, אנחנו 3 או 4? תחצי. בליה. יום הולדת היום. כמה אנשים בשביל להתקין שלט. אתה הכי מיותר. משם, ואז ניקח אותו. זה אמור להגיע למעלה. כן, זה יספיק בעצם. תן לו להחזיק לעזרה. בלי טלפונים עכשיו. גם חשמלאי, גם דייג. שלי פיור סושיאל כפר הופך אותי אחי למולטי טאלנט. שוף. מרקוס, בוא תחזיק רגע. נו, חם גם. 100 אנשים אחי על מטר, בלי מזגן. בוא, התנוחה הזאת עושה לי בעיות, תגידה. לפני שנייה הוא סידר את כל התיק, הפכת לו אותו. חשמלאי אחי לא מסודרים, הם אין להם בעיה. מה, שיש הפלס, איתי. איזה חופי ראשי, בריא, הרג אותי. מה אתה בא אחריי? חייב לעוף עוד חצי שעה, דחוף לרבע שעה. אוף. הרווחים פה לא שווים, אחי, תראה. בוא. תסתכל על זה ותסתכל על זה. על זה. די, אחי, נו מה, די, זה בטון, מה יש לך? לא על הגז, זהו, הוא לא יכול להתמרכז. זהו, נגמר.